ומכאן למשחק בין איטליה ליוגוסלביה בלימוז' בשלב המוקדם. אנחנו נראה לכם את המשחק הזה בשל המאומה שמתחילה עכשיו. הייתה שם עבירה של ג'ילארדי על פטרוביץ'. עכשיו סקטי משך שם לאחור את רדובנוביץ', מספר 13 הוא וילפן שנסחף באוזנו על ידי סקטי. עכשיו שימו לב לקיצ'נוביץ' עם המגבת על כתפו השמאלית מול וילאלטה, הופ, בעיטה בברך. אני לא יודע אם הוא פגע או לא, על כל פנים וילאלטה משחק אותה עד הסוף ונופל. ועכשיו מתחילה מאומה, כל אחד לוקח אחד בשמירה אישית. קיצ'נוביץ' מה שבטוח יחד עם וילפן ועוד שחקן אחד זהו סלבניץ', שהם לא החזקים במיוחד בנבחרת יוגוסלביה. כבר על היציע צופים במתרחש, על היציע נמצאים הגדולים יותר והחזקים יותר, ביניהם גם מנגין וגם רדובנוביץ', 2.7 מטרים, מספר 12 שברח לנו מהתמונה. הנה הוא שוב. קשה לומר שלנבחרת יוגוסלביה היה פה איזשהו סיכוי כשפרצה המאומה הזו, מכיוון שאנחנו 25 שניות לסיום והתוצאה 87-74 לאיטליה. והמשחק התחדש, סל של קוסטה מספר 8, 89-74. עכשיו זורן סלבניץ' הוותיק שחזר לשחק זורק מרחוק, הכדור שלו יפה בפנים אבל זה לא עוזר הרבה, אנחנו 19 שניות לסיום, 89-76 לנבחרת איטליה. זהו מר זורטי מספר